Thorah Khalak Akhad, Parak Ghasharaym וחמשה. ויסב אברהם ויקח אשה ושם הכתורה, ואף ילד לו אף זמרן ואף יקשן ואף מדן ואף מדן ואף יאוש בק ואף שוך. ויקשן ילד אף שבה ואף דדן, ובני דדן האו אשורם ולתושם ולעמם, ובני מדן רפה וגפר וחנך ואבידי ואלדי, חל על בני כתורה. ויתן אברהם את חלשה לו ליעו צחק, ולבני הפלג השם אשר לאברהם נתן אברהם מתנת, וישלח מגל יצחק בנו בחוד נוקחה קדמה על ארץ קדם, ועל ימי שנה חיי אברהם אשר מעט שנה ושבעים שנה וחמש שנים. ויגוע וימת אברהם בשבתו בה, זקן ושבע ויעשב על חמיו, ויקברו אחו יצחק ויעוש מעל בניו על מערת המכפלה על שדה רפרון בן צחר החתי אשר על פני ממרא, השדה אשר קנה אברהם מעט בני חת, שמה קבר אברהם ושרשתו. ויהא אחרי מות אברהם ויברך עליהם את יצחק בנו, וישב יצחק רם באר לקחי רעה. ועל תולדת יעוש מעל בן אברהם אשר ילדה הגר המצרית שפקחת שרה לאברהם, ועל שמות בני יעוש מעל בשמתם לתולדתם, בחור יעוש מעל נבית וקדר ואדבעל ומבשן ומשמה ודומה ומש חדד ותמה יתור נפש וקדמה. עליהם בני יעוש מעל ועל שמתם בחצריהם ובדירתם שנים חשר נשי עם לאמתם, ועל שני חיי יעוש מעל מעט שנה ושלושים שנה ושבע שנים ויגוע וימת ויעשב על חמיו, וישכנו מחו אל אחד שור אשר על פני מצרים באחה אשורה על פני חל אחאהו נפל. ועל תולדות יצחק בן אברהם הולד את יצחק, ויהא יצחק בן 40 שנה בקחתו את רבקה בת בתו על הארמי מפדן ארם, אחות לבן הארמי לו לאשה. ויתר יצחק ליעהו לנקח אשתו, כי חקרה הוה, ויתר לו יעהו ויתר רבקה אשתו. ויתר צאצו הבנים בקרב ותאמר עמך למה זה אנכי, ותלך לדרש את יעהו, ויאמר יעהו לה שנה גאים בבתנך, ושנה לעמם ממה איך יפרדו, ולעם מלאם יאמץ, ורב יאבד צער. וימלאו ימי הלדת והנה תומם בבתנך, ויץ הרעשון אדמו נחלו כאדרת שר, ויקראו שמו רשו. ואחרי כן יץ אחהו וידו אחזת ברכב רשו, ויקרא שמו יהורקב, ויצחק בן 60 שנה בלדת אתם. ויגדלו הנערים, ויהא רשו אש ידה צד אש שדה, ויהורקב אש תם ישב עליהם. ויאהב יצחק את רשו כצד בפיהו, ורבקה אהבת את יהורקב. ויזד יהורקב נזד, ויבא רשו מן השדה, והורב. ויאמר רשו על יהורקב, הלעת ננה מן האדם הזה כרב פנחי, רלחן קר שמו אדום. ויאמר יהורקב, מחר כיום את בכורת חלה. ויאמר רשו, הנה אנכי הולך למות, ולמה זה לבכורה? ויאמר יהורקב, השבע לי כיום. וישבע לו, וימכר את בכורתו ליהורקב. ויהורקב נתן לרשו לחם, ונזד חדשים,
והיה אכל, והיה שת, והיה קם, והיה לך, והיה בז רשו עד הבחורה.